אנחנו נמצאים במשנה חדשה שהיא כהמשך לתנא הקודם שדיבר במשנה הקודמת, ואנחנו בפרק ג' משנה י' במסכת אבות. הוא היה אומר חביב אדם שנברא בצלם. רבי עקיבא בא לומר דבר שהוא כללי לכלל המין האנושי. לצערנו היום הרבה פעמים אנחנו רואים שיש יחס של חיבה דווקא לבהמות, לבהמות יותר מבני אדם. יש אנשים שילכו וילחמו בשביל הבהמות ולא בשביל בני אדם. על זה אומר הכתוב בהושע פרק י' ג' פסוק שני, זובחי אדם עגלים ישקון. והסביר אחד מגאוני אשכנז כשהוא היה בגרמניה לפני השואה, והוא היה גרמניה אחת כולה מהודרת, מכובדת, לוקחת את הכלב שלה ומנשקת אותו. אמר במקום שמנשקים בהמות, הרגש שלהם מתקהה ביחס לבני אדם, פה ישחטו בני אדם. זה זובחי אדם, עגלים ישקון. אתה אנשים ששוחטים בני אדם יכולים לנשק עגלים. הרגש שלהם יהיה על עגלים. כמובן שבוודאי לא צריך להתעלל בבהמות, איסור צער בעלי חיים. יש לו מקורות בתורה, חז"ל מאוד הפליגו בדינים של צער בעלי חיים, וזה סכנת נפשות אפילו לבן אדם אם בן אדם גורם לצער בעלי חיים. היה סיפור על אישה אחת שלא יכלה להביא ילדים, וכשהגיעו לרבנו האריזל הוא גילה ואמר שהיא לא יכולה להביא ילדים מכיוון שהיה סל שהאפרוחים היו יכולים לטפס עליו ומשם להגיע לאוכל שלהם, והיא בסך הכל לקחה את הסל והזיזה, והאפרוחים נשארו יום אחד רעבים, ומאז יש עליה קטרוג שהאישה הזאת לא תביא ילדים לעולם, כי האפרוחים מצפצפים וקשה להם להגיע למקום של האוכל שלהם, הם צריכים לקפוץ ולטרוח ועוד ועוד. התורה מאוד מקפידה על צער בעלי חיים, בוודאי. זובחי אדם עגלים ישקון, זה הדבר שהתורה צריכה להזהיר עם כל הצער בעלי חיים, אבל יש יחס של בני אדם שהוא אחר. אז אומרת המשנה, אומר רבי עקיבא, הוא היה אומר חביב אדם שנברא בצלם, חיבה יתרה נודעת לו. חוץ מזה שהוא נברא בצלם, כביכול בצלמו של הקדוש ברוך הוא, כמו שמובא בספר בראשית פרק ת' פסוק ו', בצלם אלוהים עשה את האדם, אז חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם. הקדוש ברוך הוא יכול לברוא אותנו בדמות אחרת, בדמות של בהמה וכדומה. הוא ברא כביכול בצלם של האדם, לא שחלילה יש דמות לקדוש ברוך הוא, אלא בצלם אלוקים, דוגמה תבנית המלאכים, שזה גוף הולך וכדומה, עשה את האדם. וזה בעצם דבר שהוא גדול מאוד, כי באמת הקדוש ברוך הוא כשהוא רצה את האדם, הוא רצה לעשות אותו בחיר הבריאה. היום לצערנו לוקחים את הבן אדם והופכים אותו לצאצא של קופים, לצאצא של חוצנים, לצאצא של כל מיני סוגים. למה אי אפשר להגיד שהבן אדם הוא בריאה בפני עצמו, הוא בריאה מיוחדת שבורא העולם ברא בשבילו את העולם? התשובה לזה, כי אם הם יגידו את זה ככה, אז בעצם, אז בשביל מה הוא ברא את זה? כדי שישמור תורה ומצוות. לא, אנחנו לא רוצים. עדיף לנו להגיד שאנחנו קופים, שאנחנו חייזרים, שאנחנו כל האלה, ולא להגיד שהאדם הוא בחיר הבריאה. וזה באמת מחשבה של כפירה, כדי שבן אדם לא יצטרך לשמור תורה ומצוות. אז בצלם אלוהים עשה את האדם. אבל אומר רבי עקיבא, יש חיבה נוספת. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. עם ישראל שהם נקראו בנים למקום, יש להם חביבות נוספת. כי הם בנים של הקדוש ברוך הוא. חיבה יתרה נודעת להם, הקדוש ברוך הוא מוסיף עליהם עוד חיבה, מכיוון שהם נקראו בנים למקום. בן, יש לו פרוטקציות. מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. אבל אב שמחל על כבודו, כבודו מחול. אם אנחנו עושים עבירה, יכולים לחזור בתשובה. אומות העולם לא יכולים לחזור בתשובה. לכן כתוב שבן נוח נהרג, אם הוא עובר על כל אחת משבע מצוות בני נוח, ולא מטרים בו אפילו. אז הרתם זו עם מיטתם. אבל יהודי צריך התראה, צריך דרך, כי כתוב בפסוק בדברים, פרק י' פסוק א', בנים אתם להשם אלוקיכם. בנים, אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. חיבה נוספת יש לעם ישראל, חביבין ישראל שניתן להם כלי חמדה. בורא העולם נתן לנו את הדבר היקר ביותר שהיה בבית גנזיו, שהיה אצלו, תתקעת דורות, 974 דורות לפני שנברא העולם, הייתה התורה אצל הקדוש ברוך הוא. חביבין ישראל שניתן להם כלי חמדה, חיבה יתרה נודעת להם שניתן להם כלי חמדה שבו נברא העולם.
הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה ועל ידי הבראת העולם. בתורה כתוב כך וכך, לפי זה הוא בראת העולם. בתורה כתוב כך וכך, לפי זה הוא בראת העולם. ואת כל הדבר, את כל הכוח הגדול הזה של בריאת העולם, שהקדוש ברוך הוא ברא אותו מהתורה, הוא נתן בתורה וללומדי התורה. לכן אנחנו שומעים שצדיקים גדולים עושים ניסים, יכולים להקים נכים מכיסא גלגלים, יכולים לברך ולעשות ישועות, הכל מכוח התורה. שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו. פרעה העולם אומר, אני נתתי לכם לקח טוב. עסק טוב קיבלתם. את התורה, יש בה את הכוח לרפות, את הכוח לעזור, את הכוח לסייע. יש כל כך הרבה כוחות בתורה. ובאמת כתוב, הגמרא אומרת, אדם שיש לו חולה, ילך אצל חכם. חכם הכוונה בן אדם שיש לו ישיבה, בן אדם שיושב ועוסק בתורה בישיבה, הוא ילך לבקש ממנו ברכה. לא כתוב שילך אל איזה בבא, מקובל. ילך אצל חכם, פשוט אצל בן אדם שיושב ועוסק בתורה ועמל בתורה, אם זה מתוך הדחק, או כמה מעלתו גדולה. זה בעצם הדבר הגדול ביותר שאפשר יהיה לעשות בשביל החולה ולקבל ברכה מאותו תלמיד חכם, מאותו בן אדם שהוא חכם. כי לקח טוב נתתי לכם, אומר הכתוב, זה לקח טוב, זה דבר הטוב ביותר שיכול להיות בשבילכם, התורה הקדושה. ובאמת כל דברי התורה, התורה מעידה, דרכי הדרכי נועם. הרבה אנשים אומרים, ללמוד תורה זה קשה, זה. עסק התורה הוא עסק נעים, הוא עסק נחמד, רק צריך לדעת איך להבין אותו, איך להכיר בו. אחרי שבן אדם מכיר את עסק התורה, ואת לימוד התורה, ואת שמירת התורה והמצוות, אין מאושר ממנו בעולם. כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו.